שלום. בוקר טוב, נכון. בוקר טוב. מה שלומך? בסדר. בסדר, היי. איך הדרך להגיע לפה? עדיין קשה? בסדר, אני כבר מסתדר עם האוטובוסים. יותר קל לי. כן. חם, ממש. וואי. אוי, תודה, תודה. כן, חם. כן, בסדר, בסדר. איך אתה מרגיש היום? קצת כאילו מוטרד כזה. אבל בסדר, כאילו... למה תדבר על זה? יש בעיה מסוימת או... קודם כל, איך אתה מאז שנפגשנו, המפגש האחרון שלנו, לפני שבוע? כאילו לא הבנתי, כאילו עכשיו אני מבין שזו הפגישה האחרונה. וזה... כאילו אני דואג קצת, אני לא יודע מה... יש לך חששות מסוימות, כאילו משהו ספציפי? כאילו מי עכשיו... מי ייפגש איתי, מי זה? אני צריך... בסוף כאילו... עכשיו אני גם לא יודע אם בא לי להיפגש עם מישהו אחר גם, לא... כפי שהבנתי שרונית שלחה לך הודעה, נכון? העושה החדשה שלך? כן. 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 שלחה לי הודעה, אבל לא עניתי לה. לא. כי אני לא הבנתי, אני כאילו בא, אני נפגש איתך והיא שולחת לי הודעה. היא כאילו מחליפה אותך? כן, אז כפי שהסברתי לך מקודם, אני עוברת לתפקיד חדש ורונית ממשיכה ללוות אותך. היא מודעת בתיק שלך, הסברתי לה את הכל, היא ממש חמודה, היא לא פחות מקצועית ממני, אני סומכת עליה בעיניים עצומות, אז היא תמשיך ללוות אותך. וכן, רציתי שתשלח לך הודעה שאתה גם תדבר איתה ושתכירו אחד את השני. כן. שהיא ממשיכה מהמפגש השבוע הבא, היא מתחילה להמשיך ללוות אותך, כי זאת הפגישה האחרונה שלנו. וואו. אבל רציתי גם ברשותך שנדבר על התהליך שעברת. היה לנו 10 מפגשים. הגעת עם צו 12 בהתחלה. ואיפה אתה נמצא עכשיו? אני פחות לחוץ כבר מזה. כן, כאילו... כי עברנו ממש תהליך חשוב, ממש משמעותי, ואני מודה לך גם בזה שאתה שיתפת אותי, שיתפת פעולה, וגם בזכותך עברנו את התהליך הזה. זוכר איך שהתעסקנו בטפסים והיה לך חששות. כן, כן. עכשיו אתה יותר מרגיש ביטחון כזה. כן, עזר לי מאוד התהליך. אני באמת מרגיש שהוא קידם אותי. שמחה לשמוע. אז מה החששות שיש לך? אחרי אשמח שתשתף אותי גם תראו, לא התגייסתי, אז אני עוד לא יודע מה... אני לא יודע כמה אני עוד לא יודע. זה מפחיד קצת. קודם כל זה טבעי לגמרי, הרגשות שאתה עכשיו מרגיש, קצת לחץ, התרגשות, אבל תזכור שאתה עברת תהליך סופר משמעותי, ומאז המפגש הראשון שלנו, אתה עכשיו חווית מלא התקדמות. כן. כן. רוצה לשתף אותי במשהו לגבי משהו שקרה מאז שנפגשנו? האמת שכאילו מאז שאני מבין שכאילו פתאום אני מוצא, כאילו אני פתאום בודק בעצמי דברים, אני בודק מה אני צריך להביא למקומות. לא הייתי עושה את זה לפני. פתאום אני כזה בודק, ואני רואה עכשיו מתעניין, כן, עוד מעט אני מתגייס, אז אני כזה בודק מה אני צריך להביא, מה זה... לא סיפרתי לך שבדקתי. מה בדקת?
בדקתי כזה, מה אני צריך להביא ביום הראשון, ומה לשים בתיק. כן. אני גאה מזה. כן. אתה בהתחלה היית ממש לא רוצה את זה, מסרב את הרעיון הזה של כל מה שקורה מסביב. אתה עכשיו בעניינים. עכשיו אני בעניינים. אבל מה זה עניינים? כאילו... תשמעי, טוב, בסדר, את הולכת, נו, מה אני אגיד לך? נכון שאני עובדת בתפקיד חדש, אבל תזכור שעברנו תהליך סופר משמעותי, וגם העו"סית היא לא פחות מקצועית ממני, אז היא תמשיך ללוות אותך. גם רציתי לדעת, נכון שהכנו את הטופס הזה של כל הדברים שאתה, יש לך חששות מהם, זה עזר לך? הכנו ביחד, ישבנו על זה, כתבנו כל מה ש... כן, זה היה טוב, אבל כאילו, מה, אני שכחתי את זה בכלל. כאילו, אני לא... שכחתי את זה. בשביל זה, הכנתי לך את כן. הטופס הזה, שזה כל מה שעברנו עליו, יש לך חששות מסוימות היו, ואז יש פה את כל התהליך שעברנו אותו, סיכמתי אותו בדף כזה, אוקיי. של הדברים והטיפים. טוב, אתה רוצה לשתף אותי בעוד משהו? לפני שאנחנו מסיימים? כן, אני קצת חושש לעבור כאילו, אני קצת מפחד שאני אשאר עם הדברים עם הגיוס לבד, ואני לא יודע מה לעשות. הכנתי לך את הדף הזה, בכל מה שעברנו, אני חושבת שהטיפים האלה יכולים לעזור לך גם בהמשך התהליך. קודם כל מקווה לך שיהיה לך בהצלחה שם, ושרונית תמשיך את התהליך איתך, ואני מודה לך על כל השיתופים שלך, היית נהדר. הישר שלך נתן לי המון כוחות. אתה רוצה להגיד עוד משהו? שבאמת היה לי טוב איתך, ובאס שאני צריך לעבור עליו. בסדר? אני מאמינה בכוחות שלך, ושיהיה לך המון בהצלחה. תודה. תודה לך. תודה רבה. תודה. ביי נחום. ביי. להתראות. אקשן. שלום. בוקר טוב נחום. בוקר טוב. עוד פעם, אמרתי את השם לא נכון, אוי. השם שלי זה נחום. בואו נתחיל מההתחלה, לא? לא! לא, שנייה, כולה נחום. שנייה, כאילו אני שותה שיכולים לעזור לכם. אני גם לא יכולה, רצינית. בסדר, אחי. אקשן. אבל איפה היינו? אני אשתה מים. נו. שנייה, נגיד. אוקיי. כן, אז אני הכנתי לך לא תיק, מה נגיד? לא, דף. אוקיי. לא הצעתי לך משהו לשתות. לא נורא, יש פה מים ואני שותה. בוא נעשה אקשן ואז אני שותה. רוצה מההתחלה. מה אני אעשה עכשיו עם כל הדברים שאני חושש מהם עכשיו בגיוס וזה? שאלה טובה, אגב. נכון שעברנו את הדף. זה קשה. איך כתבתי את זה? שאלה טובה, כתבתי משהו. אני עושה פספוסים, אני עושה מסופחים של פספוסים. רגע. שאני לא הבנתי כלום, מה אתה מדבר? נעשה כאילו... אקשן. זה כאילו, קשה לי. אני בוכה. כן, לתת לי. קשה לי. אבל שלב הגרס, לא עשינו אותו, אתה צוחק מאז לא נורא, קשה לי, אני בוכה עכשיו. אז טוב, אני...